25 לאפריל 2022, משהו כמו 10 קילומטר מחוץ לעיר שר אחי או שר אחי באזרבייג'אן, חניית לילה בסוג של מלון שאתם רואים כרגע, לדעתי נבנה בתקופה הקומוניסטית, משהו בין 2 כוכבים מינוס ל2 כוכבים פלוס. אבל עברנו את הלילה, נחמד. השדרה הזאת יפיפיה. ל-25 לאפריל 2022, עזבנו את שמחאי, סליחה, שמחאי, והולכים לכיוון המפלים. עשינו עצירה להכרת פרחי הערים בגובה של כ-2,070 מטר. זה הקינטון המזרחי, הבן דוד החורק של הקינטון שאנחנו מכירים בארץ. לפני זה ראינו את הקרקומים, רואים עדיין פאצ'ים של שלג. אין שום צמחייה לגובה. זה של ההר בנוי כמעט כמו פירמידה. זה תלוי איפה קראת ומי אומר. אז זהו, אתה מבין, זה כאילו פרמטרים. המקומיים לא נכון. טוב, אז קצוות מאוד מאוד גדולים בין אזור אלפיני, שזה בעצם הקווקז הגבוה, ואנחנו רואים הפסגות שעולות למעלה, ראינו את זה בחינלי, אנחנו רואים את זה עכשיו, אנחנו נראה את זה היום בקבלה, אנחנו נראה את זה בשקי, ותוך כדי נסיעה אנחנו שם לב שאנחנו יורדים בגובה, אנחנו מגיעים לאזורים יותר מיוערים, אנחנו עולים בגובה, בעצם העצים נעלמים. אז למה זה? אז למעשה בכל מקום בעולם שנסתובב בערים גבוהים, אנחנו, יש מה שנקרא קו היער. קו היער, למעשה הוא יגיע במקומות הגבוהים ביותר לעד 2,000-2,200, לא מעבר. על זה אנחנו מגיעים כאילו למשהו שבעברית קוראים לו מדבר אלפיני, אבל הוא לא יכול להיות מדבר, אלא הוא בעצם בין הצדדים. בגלל התנאים של השלג, בגלל הרוחות, אז...
הגענו לעירה לחיץ', היא גם בסביבות 1,800-2,000 מטר. לרחוב העתיק, נראה כמה בעלי מלאכה פעילים, כי אנחנו בעצם לא בתקופת התיירות, אז תכף נראה, ואני מקווה שאחד מבתי הקפה יהיה פתוח, אז נעצור אותי לשתות קפה ככה בתוך הדבר. מה שיהיה. לא, לא, לא. מה שיהיה. לא, בית קפה, אנחנו עכשיו אומרים קפה. קפה עזר. קפה עזר. כבד. מ-26 בעצם, אי אפשר לקרוא לזה עמים, כי יש מאפיין לעם, אבל מין בעצם סטריאוטיפ לאדם סיום, זאת אומרת, הפולני. אנחנו בכפר להיץ', 25 לאפריל 2022. אזרבייג'אן זה חריטה בעץ של הכפר לתקופותיו, לא השתנה, הכפר לא השתנה הרבה בעשורים האחרונים. טוב, זה המוזיאון העירוני של להיץ', ויש גם בית קפה. ולכן הניב שלהם הוא שונה לגמרי. הכפר הזה התמחה בעבודות וריקועי נחושת. לא סתם אתם רואים את זה, ויש פה כל מיני בעלי מלאכה. אז תכף, כן, טוב. חבר'ה, להיץ' זה הכפר. העתיק ביותר בקווקז האזרי. הכפר להיץ'. בעצם כפר שיש לו ניב מקומי. חבר'ה, בואו, בדרך חזרה ניתן לכם זמן, בואו. זה מחזיר אותנו 100 שנה אחורה. כן. וזה התוצאה הסופי. ככה נראה ריצוף. עושים מילוי רובה קטן, אומרת. צריך לשים לב להתאמה, להתאמה המדהימה שהם עושים פה, התאמה הגיאומטרית. יש פה מכונית זיל, שהוציא אותה מ-2,000 שנה אחורה, בתקופת השלטון הסובייטי. היא הלכה ואספה מתוך האפיק של הנחל, אבני ריצוף במצב טבעי לגמרי. ריצוף מדהימים. אתה רואה אותם בכל כפר, כמעט בכל בית. בית מלאכה לריקוי נחושת, לתיקון קומקומים.
זה מפעל הבלינצ'ס המקומית, קוראים לו קוטאב. עושים את זה בטעמים שונים, זה טרד וגבינה, גבינה מלוכה. מה זה, פיצה מקומית? יצאנו לארוחת צהריים בפאתי העיר איסמעיליה באזרבייג'אן. קוטאב. סידרו לנו שולחן ארוך. מה עד היום? כן, זה מה שטוב. אנחנו לפני העלייה למפל שנקרא שיבת היפיפיות, Seven Beauties, או בשפה שלהם זיבן ג'וזל או ג'וזל. מקסים. טוב, חברים, ברוכים הבאים לשבע היפהפיות. הן נמצאות פה מעלינו. וכך, בעיקרון העלייה היא במדרגות. יש כמה מפלסים, אז לא חייב להגיע עד למעלה, אבל לפחות כולם, בואו נעשה בעבר. שתמל גורי ביהנה גם הפל התחתון, שיבת היפהפיות. אותה דרך? כן? כן. תודה. דליה מעוררת השראה. אמרתי לעצמי, אם דליה אולי זה יצב, אני לא אעלה את זה? לא יכול להיות. לא יכול להיות. סולימן.